קשר של נכד וסבתא זה לא דבר ש... שאפשר אפילו להסביר אותו במילים. עידן שלנו, אנחנו גאים בך, וגם אתה היית גאה להיות חייל קולנצ'יק. תמר, ורדה וחנה מתמודדות עם מציאות כואבת כבר 5 חודשים. כל יום מחדש אני מדברת אליו, ממש מדברת אליו. הוא אומרת לו, אל תפחד, אנחנו פה מתפללים בשבילך, מחכים לך. ביום אחד גורלה נצטלב כשהנכדים שלהן נחטפו בשבעה באוקטובר. לצערנו נהיינו משפחה. הייתי שמחה להכיר את הנשים המקסימות האלו ברגעים אחרים, אבל אלוהים מצא שניפגש בזמן הזה, בצרה שלנו. עומר נאוטרה, בן 22, חייל בודד מארצות הברית, נחטף מהטנק שלו. אנחנו לא יודעים מה איתו. אף אחד מהחוזרים לא סיפר עליו שהוא כך או אחרת, אין לנו מושג. עידן אלכסנדר, בן 19, חייל בודד מארצות הברית, גם הוא נחטף מהבסיס בו הוא משרת. הוא החליט לעשות שירות משמעותי בצבא. אמרתי, אוי, איזה יופי שעידן בא לארץ. ככה הוא גם היה לו תוכניות להישאר. נעמה לוי, בת 19, נחטפה מנחל עוז. זה דאגות של נערה בת 19. כל הדברים שמדברים, אני אפילו לא יכולה לדבר על זה בכל רם, כי זה קשה מדי. אללהו אכבר! עד אותו יום הן היו פשוט סבתות, כאלו שבעבורן הנכדים הם כל עולמן. קשר אדיר, מה, סבתא? סבתא, מה קורה? סבתוש, מצלצל אליי ביום שישי. סבתוש, מה נשמע? מה אצלך? הוא היה בא אלינו, דבר ראשון, אמבטיה. דבר שני, אוכל טוב. אוכל טוב שהייתי חושבת, מה אני מכינה לו? איך אני מפנקת אותו? הן לא העלו על דעתן שבגיל השלישי לחייהן יאלצו להתמודד עם מצב בו ברגע אחד החיים מתהפכים. זה לא קל. אני בצעדה הלכתי בגבורה, כמו שאומרים, את לא חושבת על כלום, את פשוט סועדת. בצעדה הקודמת עוד הנכד שלי הלך איתי וכל הזמן, סבתא את בסדר, סבתא את בסדר, כאילו זה גם עשה, כאילו שהוא צריך לדאוג לי. מאז שהנכדים האהובים שלהם נחטפו, כל עיסוקן סביב המאבק להחזרתם. אני ורדה, סבתא של עידן אלכסנדר, מימיני בעלי ברוך הסבא, משמאלי יעל, האימא של עידן והמשפחה. אני הפסקתי לעבוד, וזה קטע שהוא מאוד משנה מצב. אני לא עובדת, אני רק עסוקה בזה, וזה גם לא קל. אני שרה במקלה, לא שרה. בחמישה חודשים. מעצרת לעצרת ומפגישה לפגישה, נלחמות בכל כוחן לראות שוב את פניהם. כל הזמן, על הרגליים, כל הזמן, בצעדה, בכנסת, עומדים מסביב 150 יום, עומדים עם התמונות של החטופים. אין רגע אחד של מנוחה. אני מרגישה שמה שאני עושה זה תפקיד של עורף. לפחות בשלושה חודשים הראשונים, זה היה כל... אוכל, הסעות, כל... היה עלינו. בזמן שאנחנו מדברות, מתקבלת הודעה קשה על מותו של החטוף סמל איתי חן. הודעה כזו שממחישה את הפחד היומיומי שמשפחות החטופים עוברות. אלוהים שישמור, רובי חן, רובי חן בחגים. אוי ואבוי, אוי ואבוי, אוי ואבוי. הכרנו את רובי חן, הוא היה אצלנו בבית, סיפר לנו על איתי. בכל מה שהם עושים, ואני רואה אותו בכל מקום. הם כבר הפכו להיות משפחה אחת, נלחמים יחד וכואבים יחד. אנחנו משפחות החטופים, אנחנו כבר ממש משפחה אחת. משפחה. המאבק קשה ומתיש, אך לרגע הן לא מאבדות תקווה. אין לנו ברירה, אלא להאמין בטוב. אני בטוחה שהיא תחזור. מה שאני מתכננת באמת זה לבכות ברגע שאני אראה אותה, והרבה. אני מדמיינת את עידן כשאני פותחת את הדלת בבית, והוא נכנס עם החיוך העדין שלו, החיוך הטוב, ואני מתכננת.
מחבקת אותו, מחבקת אותו, נשמה של סבתא.